כולם להיראות שמחים, זהו זה, זהו זה, ידיים למעלה. מר לרי, ידעת שהמדוזות שומרות על אנרגיה הכי טוב בכל האוקיינוס? וידעת שהן אוכלות ועושות קקי מהפה שלהן? איך, הטבע פשוט אוכל. ידעת שמדוזה יכולה להרים פי 1,000 מהמשקל שלה? מה? אין מצב, מה אתה צב? אני חזק יותר מג'לי. אחים והחוקים, עלו לי על הגב. אחת! שתיים! אני הולך לתפוס מדוזה היום. טוב, ביי. תתקדמו, חניכים. בואו נפריך את השקר הנגזי. חנונים לא מתחרחצים. רגע, מה זה? אני מרגיש רטוב. זה דם? אני מדבר? ידעת שהמדוזה קיימת עוד לפני הדינוזאורים ושהיא אפילו לא דג? זהירות! לתפוס בקסה! אני ספוג במים שספגתי מספוג יד שנייה. אני הולך לתפוס את המדוזה הראשונה שלי היום. טוב, איזה יופי! מחנה אלמוגים, סדרה חדשה.